הפיצה הגיעה אחרי שעה של המתנה. דוק שזה חם. אני כבר הולך כמו רובוט הבית שלכם. כמו רובוט, אחי. רובוט, אחי, שערים. וגם משלוחים יש לי, יש לי בעוד השתיים מחכים עכשיו. אתה הראשון כל השלוש שיצאתי אליו. לפחות זה חם? יאללה, דוק שזה חם. אתה הראשון שבאתי אליו. כמה זה יוצא? 45. הראשון יש לי שתיים שמחכים, פה בדרך. עכשיו אחי. יאללה, רוצה. יאללה, תודה רבה. שיש לך דבר טוב. הפיצה הגיעה סוף סוף אחרי שחיכינו איזה שעה. כתבנו פה נקד. בוא נתחיל לאכול כבר. אנחנו כבר רעבים מתים. עדיין לא עושים עם זה כלום. בסוף תגיע עוד פיצה בטעות. בוא נתחיל לאכול. פיצה מחכה לנו שנאכל אותה. אני לא ממשיך לנגן. הפיצה מתקררת לאט לאט, בסוף היא תהיה מגעילה.